הקבוצה הישראלית המצליחה ביותר לעונת 2002-2003. אז שנת 1934, שעוד לא הייתה קיימת מדינת ישראל, לא אירע אירוע שקורה היום. קבוצה מסיימת עונה שלמה עם מלוא הנקודות. אם אנחנו ננצח היום, ניצחון ה-20 ברציפות, אנחנו נעשה שיא שלא היה ולא יהיה כמותו בארץ. בימים של אורדוס לא היה עגלות כאלה. בסדר, אני מקסח. כולם מכירים את קריית מלאכי בתור לוס אנג'לס, ושאר האנשים שעוברים דרך קריית מלאכי מכירים את צומת קסטינה. זה הכול. ריאל מדריד אלה. היום אנחנו על המפה, היום נהיה על המפה. אחרי המשחק אנחנו נהיה על המפה, לפחות כל העולם הספורטיבי, או בארץ בוא נגיד, ידעו איפה זה קריית מלאכי. אנחנו היום במצב שניצחנו 19 ניצחונות מתוך 19 משחקים. יש לנו את המשחק האחרון. היום אנחנו יכולים לשבור את השיא, ואנחנו נעשה את זה, ונעשה את זה בגדול. תוצאות אסטרונומיות, כמו 11-0, 20-0, 7-1. פה יש לך את שתי מלכי השערים, מתוך ה-98 שהבקענו, הם הבקיעו כמעט 60, 28 ו-30. היום אני מאמין שהם יעגלו ל-70 ביחד. פניתי לספר גינס להכניס את השיא הזה, לוקח זמן התשובה, אני חושב שיש שם גם בונוס, אז... בנוסף למה שעשינו השנה, אז אנחנו גם טיפלנו במגרש, כי לא היה מי שיטפל בו. לא היה מי שישקיע, לא היה מי שיקסח. אז השחקנים, וגם אני וחברי הנהלה, עשינו את תורנות ההשקיה. המכסחת הזו היא מהבית הפרטי שלי. אין פה מי שמטפל במגרש, כך שאני צריך להביא, ולפני כל משחק אנחנו מכסחים כדי שהשופט לא יפסול את המגרש. ראש העיר הוא ליאור קצב, אח של הנשיא. הוא מתעלם מהספורט, הוא לא מעניין אותו ספורט. בשורה התחתונה לא קיבלנו שקל במשך 4 שנים. באמת בלי כסף ובלי תנאים, ואתה רואה בלי תנאים. ובכל זאת עשינו את הבלתי יאומן. יאללה חבר'ה, השופט רוצה ללכת. ברור שתפסידו היום, לא מפסידים. באנו עם הרגל הכי חזק. אתה רוצה להתערב בדרכן 10 גולים היום? על מה? אני אומר, אתם נתנו אולי 3-0. אה? לא מתערב, על מה שאתה רואה? 10 אתה מתכוון. 10? על מה התערבנו? על השחקן. 7. 1, 2, 3, הלאה, הלאה מלאכי, הלאה! הנה, תסתכל, הנה הגול, הנה השער, הנה. אנחנו צופים כל החבר'ה פה, אתה רואה אותם? זה היציאה, כמו שאומרים, היציאה המזרחי של טדי, זה היציאה של קריית מלאכי. האוהדים השרופים. עמוד על הכדור, הלו! תראה לאיזה נכנסים, תראה, צא קדימה, איזה פש. רפי, חומה אולי? לא, אני לא רוצה. ממך אני לא אקבל. צלם אותו שהוא לא ישים גול. אתה תקבל. אולי עכשיו. אופסייד, אם הוא מסר לו, אופסייד! כמה ייגמר? כמה? 8. זה בא לנו. זה חלום של כל מאמן. מה? שכל מה שהוא אומר יצא לפועל. לפעמים זה יוצא יותר טוב ממה שאני חושב. לפעמים אני רוצה 3 ויוצא 15. גלח, די. הוא גיבור המשחק, אכל 9, הבטחתי 10. וכמה לקחתי? לקח, אין מה לדבר. שוער, חבל על הזמן. לדעתי אולי עוד 50-60 שנה, אולי ישברו את השיא שלנו, לא יהיה דבר. תשמע, קריית מלאכי בהיסטוריה, נכנס להיסטוריה. זה משפט המפתח. זה דבר מדהים.
וכמו שראיתם, גם בקריית מלאכי הקהל לא פרץ למגרש לחגוג את חגיגות האליפות. עד כאן, דברנו לעונה.